ברוכים השבים אחרי אחרי בין הזמנים פסח. רק אני רוצה להזכיר שבעזרת השם בתמוז יהיה לנו גם השנה סיור עם דורון סרעבי, כמו שהיה בשנה שעברה. מה? סיור, מה? סיור, טיול, כן? כן, בעזרת השם. הוא הציע כמה אפשרויות לגבי מסלולים. בעזרת השם אנחנו כן נודיע, ומי שיש לו איזושהי בקשה מיוחדת או משהו כזה לגבי מיקום, כן, איפה לסייר, או זה רעיון מיוחד, אז הוא בא לפנות אליי ממש ב... זה אחריותך, זה בטיפולך, ואני בעזרת השם בהמשך בסיור אחד. צריך להיות סיור חזנים, כן? עיפות חזנים. טוב, אז אם כן, אנחנו עסקנו לפני פסח בנושא של מוצרים פגומים, נעסוק גם בסוגיה שהיא קשורה לזה, כן, שיכולה להיות מעשית בהרבה מצבים שבהם האדם נמצא בדילמה, כן, מצד אחד הוא מחויב למעסיק שלו, ומצד שני הוא יודע שהוא הולך פה עכשיו לעשות איזה עסק כזה שמחירה דבר מסוכן. אגב, זה יכול במחירה, זה יכול להיות... זה יכול במחירה, זה יכול להיות גם בתחום אחרים. הנה, עכשיו אנחנו ככה, בתקופה האחרונה היו בכותרות הנושאים שקשורים לבטיחות בבנייה, הגורנים שנפלו, שהיו לא בטיחותיים. אז אם כן, רואה אחד העובדים בא בשטח, הוא רואה שהגורן הזה הוא לא בטיחותי. יתחיל עכשיו לעורר מאומה, אז הוא יאבד את מקום העבודה שלו. לא יעורר מאומה, אז עלו למנופאים מלמעלה ליפול, וכן הלאה. מה המחויבות שלו בנושאים האלו, כן? כשיש לו בעצם את הדילמה מול הפרנסה שלו, שיכול ממש עניין של ממש פרנסה באופן מוחלט, כן? לא איזשהו סט קטן, מול החשש סכנה שבהעלמת עין. אז אם כן, אנחנו צריכים פה להבדיל ראשית בין שני סוגים של סיכונים. סיכון אחד, כשמדבר בסיכון לנזק גופני, סכנת נפשות, וסיכון שני כשמדובר בחשש לנזק כספי. והשאלה היא פה, כן, האם אדם מחויב להפסיד מכספו כדי למנוע נזק גופני מאחר, והאם אדם חייב גם להפסיד מכספו כדי למנוע נזק כספי מאחר. פה זה לא רק למנוע, אולי פה כשהוא מוכר את המוצר, אולי אפילו שותף בזה במידה מסוימת. טוב, נראה אם כן את הדברים בפנים. מקום מספר אחד, מניין לרואה את חברו, גמרא בסנהדרין ע"ג, מניין לרואה את חברו שהוא טובע בנהר, או חיה גוררתו, או ליסטין באים עליו שהוא חייב להצילו, תמוד לומר לו, תמוד אדם רעך. שואלת הזה הגמרא, והמאה חנפקה וכי למדים את זה מהכתוב שלא תמוד אדם רעך? מאה אתם נפקה, יש לזה מקור אחר. אבדת גופו מניין, תמוד לומר, והשבותו לו. אז אם כן, לומדים את החובה שלו להציל אדם אחר, לומדים את זה מהשבת אבדה. אבדת גופו היא לא גרועה מהשבת אבדה. אז אם כן, מדוע צריך את הפסוק גם שלא תעמוד לאדם רעך? ותרץ לגמרא, אם היה אתה מהוומין אני מלבי נפשי. אם היה רק את הפסוק של השבת אבדה, הייתי אומר שמשהו מחויב זה רק מה שהוא יכול לעשות בעצמו. אבל מיטרח ומייגר הגורי דהיינו לתרוח ולזכור פועלים שיצילו, נניח שהוא בעצמו אינו יודע לשחות, הוא רואה מישהו טובע בנהר, הוא לא יודע לשחות בעצמו, האם הוא צריך לזכור עכשיו מציל, לזכור עכשיו שחיין או מישהו שיציל אותו? הייתי רואה שהדבר הזה יהיה, מזה הוא יהיה פטור לעשות, אימא לא, כמה שבלן, מי לא תעמוד על אמריך, שחייב גם בזה, לא רק להציל בגופו, אלא גם להוציא כסף כדי להציל. כמובן שהוא מוציא כסף, אם בסופו של עניין, הניצול ינצל ויהיה לו מאיפה להחזיר, צריך להחזיר. מה קורה אם הניצול לא יהיה לו מאיפה להחזיר? עדיין, כלומר, זה לא משנה. בכל מקרה, המציל חייב להוציא מכספו בלי קשר לשאלה האם
ההחזר מובטח לו או לא מובטח לו. גם כשהוא יודע שההוצאה היא גדולה וההחזר והניצול הוא דל אמצעים, גם במקרה הזה צריך להוציא מכספו. ככה בפשטות פה כוונת הדברים. וכך נפסק בשולחן ערוך, מקום מספר 2, הרואה את חברו טובע בים, או ליסטין באים עליו, או חיה רעה באה עליו, ויכול להצילו הוא בעצמו, או שיסכור אחרים להציל, ולא הציל, או ששמע עובדי כוכבים, או מוסרים מחשמל עליו רעה, או תמנו פח, ולא גילה אוזן חברו ועודיו, או שידע בעובד כוכבים, או באנס, שהוא בעל חברו, ויכול לפייסו בגלל חברו, להסיר מה שבלו ולא פיסו, כל מקרים האלו, חשש סכנה שיהיה לחברו, יכול היה להציל את חברו מן הסכנה ולא הציל, וכיוצא בדברים אלו, עובר על לא תעמוד על דם רעך. כך אם כן נפסק בשולחן ערוך, שגם מחויב להוציא מכספו, ולא רק להקדיש מאמצים מגופו, כדי למנוע נזק מחברו, כך יוצא בדברים האלו. נזק סכנה, סכנת נפשות, ודאי, סכנת נפשות. אתה צודק, לא דיברנו פה על נזק כספי, סכנת נפשות, כן. אתה צודק, אותו דבר, רק ההנחה היא שישראל לא יעשה משהו רע ליהודי אחר. כן, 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 ודאי, אתה צודק, נכון, לחלוטין, צודק לחלוטין, זה ברור, אין בזה הבדל. ברוך אתה. אגב, כתוב פה, ישראל, כתוב פה, עובד כוכבים או מוסרים. מוסרים זה ישראל. כן? עובד כוכבים זה הגוי, מוסרים זה ישראל. אז גם ישראל נמצא פה. כן, אלי. זו סוגיה בפני עצמה. אם לא עסקנו בזה, נעסוק בזה בעזרת השם פעם. האם אדם חייב להכניס עצמו לסכנה כדי להציל חברו? סוגיה, כן? סוגיה בפני עצמה. נכון? סוגיה בפני עצמה. אנחנו עוסקים כרגע במצב כזה, שהוא לא מסכן עצמו, הוא משקיע מאמץ, לא מסכן עצמו. זה מדובר פה. זה מדובר פה. עכשיו, תשימו לב כך. המצב הזה, זאת אומרת, החובה הזאת של האדם להוציא מכספו כדי למנוע סכנה מחברו, החובה הזאת נלמדת לפי המסקנת הסוגיה, מלא תעמוד על דם רעך. כי מהשבת הוודאה של עצמה הייתי אומר שלא כך. מלא תעמוד על דם רעך, למדים שהוא חייב להוציא מכספו. איך למדים את זה אם לא תעמוד על דם רעך? אז רש"י בסוגיה מקור 3 מסביר, כמה שמלן לא תעמוד על דם רעך, לא תעמוד על עצמך, משמע אלא חזור על כל צדדין שלא יאבד דם רעך. חזור על כל צדדין, כלומר כל מה שאתה יכול לעשות, כולל גם הוצאת כסף, תעשה כדי שלא יאבד דם רעך. אז זה שמתקשים האחרונים בשאלה הבאה, לא תעמוד על דם רעך, זה לאו. זהו לב, כן? האם אדם מחויב להוציא כסף כדי לקיים לב או כדי לא לעבור עליו? מחויב. האם אדם מחויב כסף להוציא כדי לקיים מצוות עשה? מחויב, כן? הנה, לפני פסח, הוצאנו כסף לקנות מצות. למה היינו חייב לקנות מצות בכסף? כי אדם מחויב להוציא כסף כדי לקיים מצוות עשה, כן? אז אדם מחויב להוציא כסף למצוות עשה. מחויב להוציא כסף על למנוע ממנו לעבור, לא תעשה. מחויב, תכף נראה כמה מחויב בכל דבר. אז כן, מה החידוש? מה החידוש? כלומר, מה הנקודה פה? כלומר, מה לומדים אם לא תעמוד על דם רעך? תראו את השולחן ערוך במקום מספר 4. אומר השולחן ערוך במקום מספר 4 כך, ומי שאין לו אתרוג, זה הרימה, ומי שאין לו אתרוג, או שאר מצווה עוברת, אין צריך לבזבז עליה הון רב. וכמו שאמרו, המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. ואפילו מצווה עוברת. כלומר, המצוות עשה, כמה אדם חייב להוציא מכספו? עד 20% חומש. כן? ודווקא מצוות עשה, אבל לא תעשה, ייתן כל ממונו קודם שיעבור. על מצוות לא תעשה, כמה אדם מחויב להוציא? כל כספו. אדם מחויב להוציא כל כספו כדי לא לעבור על לא תעשה. כך מופיע מכן ברימה. כן? אז אם כן, מה יצא לנו לפי זה? אדם מחויב להוציא את כל כספו כדי לא לעבור על לא תעמוד על דם רעך. נכון? מה שיצא, לא תעמוד על דם רעך זה לאו. לא בטוח. למה לא בטוח? בגלל שהשאלה היא כאן, מה ההבדל בין עשה ללא תעשה? למה על עשה אדם חייב להוציא רק 20% ועל לא תעשה כל כספו? מה סיבת ההבדל? יש רוצים לומר שההבדל הוא לא בגלל שזה עשה וזה לא תעשה. ההבדל הוא בשאלה איך אדם עובר על המצווה הזאת או על העבירה הזאת. איך הוא עובר על זה? בעשה, אם לא יקיים,
נמצא שהוא מבטל מצווה בשב ואל תעשה. אז, אז, אז כאשר האופציה שעומדת לפניו היא לקיים עשה, או לבטל מצווה בשב ואל תעשה, אני אומר לו, תקיים תעשה עד 20%. אבל אם האופציות שעומדות לפניו הם לעבור בידיים על, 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 על מצווה מהתורה, אז פה אני אומר, אפילו כל כספך תיתן, ואל תעבור באופן אקטיבי, כן, על מצווה מן התורה. זה ההבדל בין מצווה תעשה למצוות לא תעשה. בדרך כלל, במצוות לא תעשה, איך אתה מעובר עליהם? אם התורה אומרת לא תגנוב, התורה אומרת לא תגנוב, כן? אומרים לאדם, אם אתה לא תגנוב, ניקח ממך את כספך. אני אקח את כספך, אלא אם כן תגנוב ממישהו. אתה יכול להציל את כספך אם תגנוב ממישהו. מה נגיד לאדם? תן את כל כספך ואל תגנוב. נכון? כי לא תגנוב זה מצוות לא תעשה. מצוות לא תעשה. אדם צריך לתת את כל כספו כדי לא לעבור לא תעשה. נכון? ככה יוצא. נכון? למה? כי פה אם הוא עובר על הלא תעשה, הוא עובר על זה בעשייה. עובר על זה בצורה אקטיבית. אבל לא תעמוד על דם רעך זה משהו שונה. לא תעמוד על דם רעך זה עבירה שאדם מקיים, כלומר, בלא תעשה. זה יכול שדומה למצוות תעשה. בוא נקרא דוגמה נוספת. מה קורה, למשל, עברנו עכשיו את פסח, כן? אדם, יש לו בבית איזושהי עיסה שבפסח החמיצה. משום מה בפסח, נפלו לו מים על קמח, בפסח בלי כוונה, העיסה עכשיו מחמיצה. ברגע עכשיו שהעיסה מחמיצה, הוא עובר על בעלי רבה להימצא. זה עיסה שלו, שהיא מחמיצה, עובר על בעלי רבה. מה הוא צריך לעשות? מה צריך לעשות? מה? יכול למכור את זה לגוי? לא יכול למכור לגוי. למה לא יכול למכור לגוי? כי כבר זמן איסורו, זה אסור בנה. יכול לבטל את זה? לא יכול לבטל את זה. למה? כי זה כבר זמן איסורו. מה יכול לעשות? רק חייב לשרוף את זה. עומד עכשיו לפניו איזשהו גוי, אני מבין דוגמה של גוי, כן, לצורך העניין, עומד לפניו איזשהו גוי, אומר לו, אם אתה תשרוף את החמץ, אני אקח את כל כספך. אנחנו פה אוסרים לעשות שריפות. זה מזהם את האוויר, אסור פה לעשות שריפות. אם תיקח, תעשה שריפה, אנחנו עכשיו ניקח את כל כספך, וגם אתה, גם לא נתין לך גם לבאר את זה בצורה אחרת, כי אפשר גם לבאר בצורה אחרת. אוסרים עליו לבאר את החמץ. מה עוד צריך לעשות עכשיו? האם הוא עכשיו מחויב לבאר את החמץ, אפילו שיפסיד כל כספו, או שפטור מלבאר את החמץ? מה היה במקרה הזה? מה? לא מה זה היה? ויח את המצרי. תראו בקשה במקום מספר 5. ויראה החילוק בין עשה ללא תעשה. זה קום עשה, וזה שב ואל תעשה. כלומר, הסיבה לכך שבעשה מחויב להוציא רק עד 20%, ובלא תעשה את כל ממונו, בגלל שעל עשה הוא עובר בשב ואל תעשה, ועל לא תעשה הוא עובר בקום עשה. וממילא, אם אנסו עקום לעבור על בל ייראה בחמץ, בפסח, בשב ואל תעשה, כלומר, אומר לו, אל תבאר את החמץ, תעבור על לא תעשה, על די הימנעות מעשייה. על ידי שבע אל תעשה. יש לומר, דאין מחויב לבזבז הון רב, על דרך משל, שלא לבאר חמצו שנתחמץ בפסח. הוא אומר עוד נוסף, ואפשר שאתם כל שאנוס אינו עובר, אולי בכלל בעלי רבה למצא כי הוא אנוס, ועוד נקודה שלא קשורה לנדון דידן, אבל בכל אופן רוצה הפרי מגדים לומר, שכאשר מדובר בעבירה על מצוות לא תעשה, שאדם עובר עליה בהימנעות מעשייה, פה לא צריך להוציא כל כספו. נחזור עכשיו לפי זה, כן, נחזור לפי זה עכשיו ביחס לעניין של לא תעמוד אדם רעך. לא תעמוד אדם רעך זה בעצם מצוות, זה מצוות לא תעשה, שאיך אדם עובר עליה? על ידי הימנעות מעשייה, נכון? הימנעות מעשייה. אז אם כן, על ידי הימנעות מעשייה, כן? אז אם כן, הדין הוא כמה צריך לפי מה שאומר הפרי מגדים. מה הדין לגבי כספו? כמה מכספו אדם צריך להפסיד
מה? 20%. 20% לפי זה צריך להפסיד, נכון? ולכאורה זה הדין הרגיל ש-20% צריך להפסיד, ולא יותר, לא כל כספו, אבל 20% כן. ועד עכשיו נשאלת השאלה, למה צריך אם כן, גם לא תעמוד אדם רעך, וגם ואשר אותו לרבות עבודת גופו? כי משמע מהגמרא שהיא ריבתה את הדין הזה שאדם צריך להוציא מכספו, בגלל שיש פה שני לימודים, גם אשר אותו לא לרבות עבודת גופו, גם לא תעמוד אדם רעך עוד פעם עבודת גופו, למה צריך את פעמיים? כדי למד שצריך להוציא מכספו, לכאורה לא צריך את זה. לכאורה בכל מקרה צריך להוציא מכספו 20%, כי זה לאו, לא צריך היה בכלל ללמוד מהשבותו לו לרבות עבודת גופו. בכל מקרה, לא תעמוד אדם רעך זה לאו, צריך להוציא עליו, לאו שעוברים עליו בשבע אל תעשה, צריך להוציא עליו 20%, ככה לכאורה. אומר על זה, מופיע באחד המפרשים על הסנהדרין סנהדרין, דף על הדף בפרק תשו"ת, הוא כותב כאן, מקום מספר 6. ועל כה צריך לומר, דעה הכי פירושה. דעה בגמרא שם מקשה, למה ללמי גרמי לא תעמוד אדם רעך, למי לא תעמוד אדם רעך, טיפוק לי דלמדנו עבודת גופו מהשבותו לו. ועל זה משני, דעה ואמינה דאינו חייב למיטרח ולמי גרמי. ורוצה לומר, דכמו בהשבת ממונו אינו חייב להוציא על זה ממון כלל, קבע משם במציאה למד עמוד ב', כלשון הראש שם, דכשהוא עוסק במלאכתו פטרת אותו המשבה, חזין הנפו דמצוות השבת עבידה, לא דמיה למצוות עשה אחרת, שמחויב להוציא עליה חומש. דבהשבת עבדה, אם אינו חייב, אינו חייב להוציא עליה שום כסף. והסברה פשוטה, דמי חזי דממון חברי עדיף מימוני. והכנה מהווה אמינה דבהשבת גופו. אם כן, גם כשכתבה התורה, את עליו לא תעמוד, על דם רעך, עדיין הווה אמינה דאינו חייב להוציא עליה כסף כלל, כמו בהשבות ממונו. וגם כן היא כלב דלא תוכל להתעלם. לכך הזכיר רש"י לפרש דלא מעצם עליו וגמרין עליו, אלא מלשון הכתוב לא תעמוד, ולא תעמוד על עצמך. נסביר את הדברים, כן? וזה בעצם מביא אותנו לנקודה השנייה שאנחנו עוסקים בה. ההלכה היא שאדם לא חייב להפסיד מכספו כדי לקיים מצוות השבת עבדה. אדם לא חייב להפסיד מכספו כדי לקיים מצוות השבת עבדה. לא מחויב. כספו, מה? אם יודע שיחזירו לו את ההוצאות, בבקשה, אבל אם הוא יודע... אבל אני שואל על המקרה המיוחד הזה. על המקרה המיוחד הזה שהוא יודע שלא יקבל את ההוצאות חזרה. האם מחויב גם אז להציל, להוציא מכספו? זאת השאלה. בהשבת עבדה הוא פטור. בהשבת עבדה הוא פטור. אגב, למשל, תן דוגמה, תן לך דוגמה. למשל, כאשר העלות, בהשבת עבדה, כאשר העלות שלו היא גבוהה יותר מאשר העבדה, הברור שלא יקבל מכספו. זה פשיטה. זה פשיטה. שלא יקבל, לא יקבל החזר. מה? אז פשיטה שלא יקבל החזר. נכון? ואז ודאי שפשו. אבל לכאורה תגיד, יש לו מצווה. הרי לכאורה, השבת עבדה זה מצווה. מצווה. על מצווה תעשה כמה צריך להוציא? 20%. אז בוא ניקח מצב כזה שבו העלות שלו על קיום השבת עבדה היא פחות מ-20%. כן? הוא יש לו מרוויח בחודש 20,000 שקל. כן? עלות השבת עבדה היא כמה? 3,000 שקל. בסדר? פחות מ-20%. פחות מ-20%. העבדה עצמה היא 1,000 שקל. האם עכשיו הוא מחויב להוציא 3,000 שקל כדי להשיב עבדה של 1,000 שקל? מה? זה נצר שבריקה דרך. מה זה נצר? אבל רבותיי, אבל יש לו מצוות עשה. יש לו מצוות עשה. הוא מקיים מצווה. הוא מקיים מצווה. מצוות עשה, על מצוות עשה מוציא, מה ההבדל בין זה לבין מצה, לבין אתרוג? מצווה יש לו. מוכר להוציא 20% עד 20% על מצווה. אז אם כן, יש פה חידוש. יש פה חידוש שחידשה תורה, שעל השבת עבדה, למרות שזו מצוות עשה, הוא לא חייב להוציא מכספו בכלל, כי עבדתו קודמת. כלומר, כשאתה מדבר על הצלת אחר מנזק כספי, אתה צריך להסתכל גם על הנזק הכספי שלך. ופה זה לא יהיה המדד הרגיל
של המדד הרגיל של הוצאת כסף עבור מצווה, כי פה המצווה הזאת נועדה למנוע נזק כספי מאחר, ואתה, הנזק הכספי שלך הוא קודם. זה מה שנאמר כאן. ולכן, הוא לא יהיה מחויב להוציא 3,000 שקל כדי להשיב עמידה של 1,000. כן? נכון שאם הוא מוציא 500 שקל להשיב עמידה של 1,000, והוא יודע שיקבל את ההחזר מבעל העבדה, כי זה כדאי לבעל העבדה, אז יוציא, כי הוא מקבל החזר. אבל אם לא יקבל החזר, אז הוא פטור מלהוציא, פטור מלהוציא. זה הדין ב השבת עבדה. או כן, יש גם עניין, אם הוא מצא את הכבש, כן, הוא צריך לתת אוכל לכבש, לאכול, זה עולה כסף. אסור לו שהכבש ימות, שהוא לא ימות. אבל גם זה רק בגבול. כי אם בסופו של דבר, האכלת הכבש תעלה יותר מהכבש, וכשהוא אחר כך יבוא לבקש להחזיר את הכבש לבעליו, הוא יגיד, בעיה, קח כבש ששווה 1,000, אבל אני הוצאתי 5,000 בשביל האכלה שלו, תן לי עכשיו 5,000 על האוכל שאכלתי, אז לא עושה השבת עבדה. אז לכן, הוא חייב להכין את הכבש, אבל רק עד לגבול כזה, שעדיין, כשהוא משיב את העבדה, זה יהיה כדאי לבעל העבדה לשלם לו את הוצאות האכלה ולקבל את הכבש. אם הוצאות האכלה יעלו על מחיר הכבש, זה לא שווה לו. מה? לא, למה? סליחה. הכבש הזה מיועד לשחיטה. הכבש מיועד לשחיטה. הוא התכוון לשחוט אותו מזמן כבר. מה? לא שומע. זה מה שאמרתי, למה? בדיוק ככה, וזאת הסיבה, בדיוק ככה, נכון. זאת בדיוק הסיבה. כי מה שיצא, שהעלות של ההחזקה שלו גדולה יותר מהכבש, בדיוק ככה, נכון. אז או שישחוט או שימכור, נכון. ואז כאשר הוא צריך להחזיר את הכסף לבעליו. נכון. זה ברור, אבל אני אומר, הנקודה היא פה שלמדנו שאדם לא מחויב להוציא מכספו כדי להשיב עבדה. זה מה שלמדנו. אלא אם כן יקבל החזר, ואז זה לא נקרא שהוציא מכספו. כך למדנו. אז אם כן, רבותיי, הייתה אבה אמינה שגם בגופו זה אותו דבר. זאת אומרת שאדם גם לא חייב להוציא כסף, להוציא מכספו כדי להציל גופו של האחר, למרות שזה לא תעמוד אדם רך, למרות שיש פה לב, ולמרות שבדרך כלל בכל מצוות לא תעשה, יש לנו 20% או כל ממונו לפי מה שאמרנו. אבל כאן, היות שמדובר פה בהצלת השני, הייתה אבנית שלא צריך להוציא כלום. כמה שמלן שצריך להוציא. נמצא אם כן, לסיכום העניין, נמצא אם כן כך, שאם מדובר בפגיעה שיש בחשש סכנה לחברו, הצלת חברו מסכנה, עם הסכנה, אדם מחויב להפסיד מכספו, כדי להציל חברו מסכנה. נמצא אם כן שזה דבר פשוט, כי אם אדם עובד באיזשהו מקום, ויודע עכשיו שנגרמת סכנה למישהו, או לעובד אחר, או ללקוח שקונה סחורה, או למשהו כזה, מדובר פה במשהו שעלול לסכן אותו, הוא מחויב להודיע, גם אם זה על חשבון מקום העבודה שלו. זה אם כן מפורש. השאלה היותר סבוכה, היא מה קורה כשמדובר פה לא ב... סכנת נפשות, אלא בנזק כספי שיגרם לשני. אתה מוכר לו מוצר, שאתה יודע שהמוצר הזה לא שווה כלום, אתה גורם לו נזק כספי. האם להגיד לו או לא להגיד לו? אם תגיד לו, אתה תאבד מקום עבודה שלך. כן, להגיד לו לא. אז לכאורה ראינו כאן, שאדם לא חייב להפסיד מכספו כדי להשיב עבדה. והסיבה לכך, תראו בסמה, מקום מספר 8, מאפס לא יהיה בחייביון, לדרשינן כאילו הוא אומר, ייזהר מן העניות. ומטעם זה לאו דווקא בעבדתו קודמת כאמר, אלא כל הפסד ממון או ביטול מלאכה שלו מחוות השבה זו, שלא קודם. אם אדם יודע שיפטרו אותו, אם ישיב עבדה, הוא הולך באמצע העבודה שלו, הולך לקיים מצוות השבת עבדה. שואל אותו בעל הבית, איפה היית? הלכתי לקיים מצוות השבת עבדה. אז יפטר אותו בעל הבית, כן? אז הוא לא מחויב. הוא לא מחויב ללכת באמצע העבודה, לעשות מצוות השבת עבדה, אם הוא יאבד את משרתו. מה? חייב בגזר. בגזר שבעל הבית. כן, ברגע שהוא לא מחויב, אז גם אסור לו. נכון? אם הוא לא מחויב, גם אסור לו. כך יוצא. דוגמה, עכשיו זה אבל קצת שונה. המקרה הזה קצת שונה, למה? כי פה הוא רק נמנע מלהשיב עבדה בשב ואל תעשה.
כשאנחנו מדברים על נניח מוכר בחנות, אז לא רק נמנע מלהציל את הכספו של האחר מהעבדה, הוא ממש בידיים גורם לזה. האם זה מותר כשהמטרה היא פרנסה שלו, או שזה כבר אסור? יש סיפור מעניין, מופיע בגמרא בכתובות, מקום מספר 9. הסיפור כזה, כן? זה סיפור חשוב לאורחי הדין. סיפור חשוב לאורחי הדין. מקום מספר 9, כתוב כך. קריבתי דרב נחמן זבינת לכתובתה בטובת הנאה. קרובתו של רב נחמן מכרה את כתובתה בטובת הנאה. מה זה מכרה בטובת הנאה? נניח שהייתה לה כתובה של 180 אלף שקל, כן? אז כמובן כשהיא מוכרת את הכתובה, היא לא מוכרת אותה ב-180 אלף שקל, כי האדם לא יוצא לקנות כתובה ב-180 אלף, כי לא בטוח שיקבל אותה. האפשרות שיקבל את הכתובה היא מוגבלת. רק במקרה שבו הבעל ימות לפניה, או שבעל יגרש אותה, אז הכתובה תגיע לקונה. אם היא תמות לפני בעלה, ובעלה לא יגרש אותה, אז הקונה יפסיד. אז לכן, וזה גם כסף שלא יקבל עכשיו, יקבל בעתיד, ספק כסף בעתיד. אז אני יכול לשלם על זה 100 אלף שקל, 90 אלף שקל, כן? זה מה ש... כמה שם הכתובה, בסדר. עכשיו, מה שקרה, בסופו של דבר, היא גרשה ושכיבה. היא התגרשה, ואחרי שהיא התגרשה, מתה. כיוון, אם הייתה מתה לפני שמתגרשת, היו הקונים מפסידים. אבל פה, למזלם של הקונים, היא מתה אחרי שהתגרשה. נכון? אבל, נכון, זה ה... נכון? מה? למה? יש כבר חוב של כתובה. ברגע שהתגרשה, נוצר חוב של כתובה. עכשיו, מי זה שעכשיו יכול לתבוע את הכתובה הזאת? היורשים. היורשים. אבל עכשיו היורשים עושים את החשבון כך. אם אנחנו נתבע את הכתובה, מיד ייקח את זה... הקונה. אז מה, אז תראו מה שהיה. כן? אתו כתב אילה לברתה, איש עירה בת, היא הייתה יורשת. כן? אז אם כן, באו הקונים וטבעו את הכתובה מן הבת, אמרו, את יורשת הכתובה, כן? שמגיע לאמא שלך. ועכשיו אנחנו, את צריכה לתת לנו את זה. אמר לו רב נחמן, ליקה דליס בלה עיצה? אין מישהו שיכול להציל את הבת הזאת מה... בסך הכל יש פה ככה מסכנה נשארה יתומה, כן? יש לה אפשרות של לקבל כתובה 180 אלף שקל, קצת ייתן לה איזה בסיס כלכלי. מי יכול לעזור לה? או, רגע, אז תקשיב. ליקה דליס בלה עיצה, תזל ותכלה לכתובת הדאימה לגבי אבוה. היא תגיד, הבת הזאת תגיד לך, אני יורשת את אמא. בסדר? אני מבטרת על הכתובה. הרי היא עכשיו נכנסת לנעניה של האמא. האמא יכלה לוותר על הכתובה? יכלה. יכלה למחול על הכתובה לבעלה. זה חוב, הכתובה זה שטר חוב. יכלה למחול על הכתובה. אני עכשיו, בתור מי שיורש את האמא, מוכלת על הכתובה. מוכלת על הכתובה. נמצא שהכתובה נשארת אצל האבא. אחרי 120 של האבא, אני ארש אותו. ואז כבר, זה כבר לא עובד דרך האמא. וממילא, הלקוחות יכולים לחכות לכתובה הזאת ולא יקבלו שום דבר. כן? אם כן, ככה אמר רב נחמן, שמעה, היא שמעה את ההיצעה הזאת, אז להכילתה. אז היא באמת, היא ככה, היא עשתה הזאת, והלקוחות הפסידו. אמר רב נחמן, אז רב נחמן עכשיו עצמו, הוא קצת תופס את עצמו, שאולי הוא נהג לו בסדר. מה נהג לו בסדר? אמר רב נחמן, עשינו עצמנו כאורחי הדיינים. היינו, נהגתי כאורך דין, כן? הוא אומר את זה, הוא אומר את זה לשלילה. לא לחיוב, ככה אומר. אתה מפרש את זה לחיוב, אתה אומר. טוב, אז אומרת על זה הגמרא, מעיקר מה היא סבר ולבסוף מה היא סבר. מה חשב אב אמינא שהוא אמר לעשות בסוף? מעיקר הסבר, מבזרחה לא תתעלם. קרובת משפחה שלו, מסכנה הבת הזאת, קרובת משפחה, צריך לדאוג לה. אז לכן, אפשר, אם יש איזושהי עצה משפטית, עצה משפטית שתוכל להועילה, מבזרחה אל תתעלם. ככה עכשיו בהתחלה. ולבסוף סבר, אדם חשוב שאני. רב נחמן צריך יותר להיזהר. אולי בן אדם אחר כן היה רשאי להציע את ההצעה הזאת. רב נחמן, אדם חשוב, צריך יותר להיזהר בזה, ולכן הוא, כאדם חשוב, לא נכון היה שזה. הוא לא, אין פה בכלל, זאת אומרת, אין פה שלילה של ההצעה הזאת בכלל, אבל שלא יציע אותה רב נחמן. שלא יציע אותה רב נחמן, הוא לא אדם חשוב. כך יוצא. מתקשים הראשונים
איך בכלל הייתה אבא אמינה להציע דבר כזה? מה זה מבשחה אל תתעלם? מותר להציע לה לגנוב בגלל שמבשחה אל תתעלם? מה זה הדבר הזה? שואל הפסקי רית, מקום מספר 10. והיא קשיה, כיוון דקרינה לגרמה בניזקין. זה גרמה בניזקין. אתה גורם נזק עכשיו ללקוח. איך היא הווה מייצה לעשות רשע ונזק, להפסיד הלקוחות? איך הציעו דבר כזה? יש לומר, תשימו לב לתירות שלו, המעניין מאוד. יש לומר, איהו להרוויח עדידי כמכוון, וניסקה ממילא קעתי. הוא לא התכוון להזיע, הוא התכוון לגרום רווח לבת, לקובעת שלו, לבת הזאת. הנזק הוא בעקיפין, במילא. ומשום ניסקה דאחרינה, לא שווי קרב חדי קריבותי, בגלל נזק של האחר, לא יימנע מרווח של הקרובה שלו. מסכים? התשובה קשה מאוד, אבל התשובה הזאת, חוץ מהתור הפסקי רית, גם הרייבד אומר אותה. הרמב"ן מביא מקום מספר 11, ואני תמע, איך נתן רב נחמן עצה להזיקו לזה? והרייבד זל כתב, שאין המוכל משלם, אלא במתכוון להזיק. אבל זו המוכלת להנעת עצמה לא. מביא ראייה במה שאמרו פרק הנזקין, גבי העושה מלאכה במי חטאת, פרת חטאת, לפטור משום דהזק שלא נקרא לו שמי הזק. הנקודה היא פה שרוצה לומר כך. הוא אומר, אנחנו עוסקים פה בגרמה, לא בנזק ישיר, אלא בגרמה. מה שגרמה חייב, זה רק כאשר הוא מתכוון להזיק. אבל אם אדם מזיק בגרמה בלי כוונה להזיק, על זה הוא פטור. האמת היא שזה עצמו, לא, אין פה כוונה להזיק. הכוונה לעזור... לא, אבל יש לי עצה, אני פותר את התובה, זה כוונה להזיק. לא, הכוונה היא לעזור לבת. מה שאין? הכוונה לעזור לבת. זה, מה אתה אומר, זה פסיק רישי? זה פסיק רישי? זה, הוא לא התכוון... למה אני עוזר לבת? מה? למי אתה עוזר? כן. כן. אז אוקיי, אז תראו. למה לא פשוט להחזיר את מה שהם קיימו את הגלית שלהם עכשיו? אני, בסדר, יש פתרונות אחרים, תכף אנחנו נראה. אני אומר רק, אני רוצה להביא את דווקא את הרייבד, כי יש פה גם הרייבד וגם פיסריאל, אמרו פה דבר מחודש ביותר. מה בעצם באו ואמרו פה? לא רק באבדה, אדם לא חייב להוציא מכספו כדי להשיב עבדה של האחר, כלקיים מצד השבת עבדה, אלא אפילו כשמדובר בגרמה. עכשיו, תראו, פעם דיברנו, באחד השיעורים לא במסגרת הזאת, כן, כשדיברנו בסרט במה כמה, על השאלה, היחס בין חובת התשלום בנזיקין לבין האיסור להזיק. כן, והבאנו, כן, יעקב אתה זוכר, חתם סופר, נכון? שרוצה לומר שמה שהתורה חייבה לשלם, זה כדי למנוע את הנזק. זאת אומרת, חובת התשלומין היא בעצם להרתיע, היא באה בעצם בגלל האיסור. אז אם אלה אפשר אולי לבוא ולהגיד, כשאין חובת תשלומין, למשל גרמה שהתורה פתרה, אז גם האיסור חלש יותר. מעין מה שמוצאים בשבת. שבת יש, האדם עושה מעשה בידיים, איסור דאורייתא, חייב סקילה, או חטאת בשוגג. אם עושה בגרמה, לעתים אפילו מותר. זה התורה לא אסרה. זאת אומרת, מבחינת מעשה העבירה, עבירה שנעשית בגרמה, בהרבה מצבים מצאנו שהיא לא נחשבת עבירה מן התורה. אז לכן זה כנראה הסברה פה, שהיות שאין כאן עבירה מן התורה, אז עכשיו על כף המאזניים יש פה שאלה כספית. יש פה בעצם, אין פה עבירה. עבירה אין כאן, יש פה שאלה כספית בלבד. השאלה הכספית היא הרווח שלי, מול הרווח של השני. זו השאלה שיש כאן. זו השאלה. אז ראינו בהשבת עבדה, כשהשאלה הזאת עומדת על כף המאזניים, אני קודם. אומר הרייבד והרית, תוספות רית, גם כאן אותו דבר. היות שאין כאן עבירה, כי זה רק גרמה, זה לא ישירות. זה לא דומה לגנב שגונב בידיים, שוודאי איסור דאורייתא. זה גניבה ממש. היות שיש פה רק גרמה, גרמה בהנחה שזה לא עבירה. אני אומר, זה עצמו בכלל לא ברור. אבל אם נצא מתוך הנחה של שיטתם, כאשר אין כוונתו להזיק, זה לא אווירה. כאשר אין כוונתו להזיק, זה לא אווירה. אז עכשיו, אם זה לא אווירה, אז מילה עכשיו, הכף המוזיים, יש את השאלה של הכספית שלי. מה השאלה הכספית שלהם? הם ציפו לקבל את הכתובה
על פי תנאי הרכישה, לי יש אפשרות משפטית להימנע מזה, אני מנצל את האפשרות המשפטית הזאת, כי אני, כי יש עדיפות לי, זאת אומרת, מבחינת הכספית ולא לשני. זה אולי הסברה שככה אפשר אולי להבין את הסברה של הרייבד והתוספות ריד. אבל אני מסכים שזו סברה קשה, הרמב"ן עצמו אומר, ואין דינו בזה נכון. מה? ככה אומר הרמב"ן, בסוף. ואין דינו בזה נכון. הרמב"ן דוחה את זה. מה? אם הייתה מקבלת את הכסף, הייתה חייבת לתת את זה להם, ודאי. ברגע שהיא מגיעה אליה... אני מסכים. אני מסכים שיש פה הרמה. יש פה איזשהו טריק משפטי, איזשהו טריק משפטי של עורכי דין, ש... אוקיי. מה? מקבלת. אוקיי. אז באמת, למעשה, האמת היא, רבותיי, שבאמת הראשונים בכלל... תראו, רבותיי, הראשונים בכלל, דנו בכלל בשאלה, מה בכלל הרוויח פה בדבר הזה? מה הרוויח? מה הרוויח בכלל בזה? הרי, תראו בבקשה מקור 12. מה ההלכה במקרה שיש לאדם שטר חוב ומוכר וגורם הפסד לאחרים? המוכר שטר חוב לחברו וחזר ומחלו מחול. הרי זה בעצם המקרה שלנו. המקרה שלנו הוא כזה, אני אסביר את המקרה. ראובן חייב כסף לשימון. יש לו שטר חוב. לשימון יש שטר חוב. שכתוב בו שאובן חייב לו כסף. בסדר? הולך עכשיו שימון, המלווה, הוא מוכר את זה, את השטר חוב הזה ללוי. עד כאן הכל בסדר. אלא מה? עכשיו, אחרי ששימון מכר ללוי את השטר חוב, הולך אחרי שימון ומוכל על החוב לראובן. אני מוכל לך, מוכל לך. נשאר עכשיו לוי עם נייר ביד, שלא יכול לעשות אותו שום דבר. יכול למחול, הלכה היא שהמוכר שתחוב לחברו וחזר מחולו מחול, הלכה היא שיכול למחול. למה יכול למחול? סוגיה בפני עצמה, לא נעסוק כרגע, אבל זאת הלכה. הלכה היא שיכול למחול. עכשיו השאלה היא כזאת, מה עכשיו הזכויות שיש ללוי? לוי שהולך עם נייר שלא יכול לעשות אותו כלום, מה עכשיו לוי יכול, למה לוי זכאי? אז מוסכם על כולם ברור שלפחות, לכל הפחות, הוא זכאי להחזר של הכסף ששילם לרובן. הרי כשהוא קנה את החוב הזה מרובן, הוא שילם כסף. שימון היה, שימון, בסדר, שימון. רציתי לוודא שמקשיבים. שימון. אז אם כן, הוא שילם כסף לשימון. את זה ודאי שהוא זכאי להחזר. זה מקח טעות. בסדר, זה עדיין זכאי להחזר. בסדר, לא, בתנאים זכאי להחזר. השאלה היא, האם... רק זה, או שאני אומר לא, בעצם ההפסד שגרם לו שימון הוא לא רק הפסד של הכסף שהוא שילם, שימון גרם את ההפסד של כל השווי של השטר, כן? אם החוב היה של 100,000 והוא מכר את זה ב-70,000, אז הוא לא גרם לו רק הפסד של 70,000, הוא גרם לו הפסד של כל ה-100,000, כי הוא היה אמור לקבל 100,000. אבל בזה נחלקו הראשונים. יש אומרים שישלם שימון ללוי את ה-70,000 שהוא קיבל מלוי יחזיר לו, יש אומרים שישלם את כל ה-100,000. אומר על זה החלקת מחוקק. כן? עכשיו תראו, נראית הלכה בשולחן אור ואת מה שמקשה החלקת מחוקק על זה. אומר על זה, המוכר יש את החוב לחברו וחזר ומחלו מחול, אפילו יורש מוכר. לפיכך מכרה כתובתה ומת הבעל ואחר כך מתה, בנה יכול למחול והמכר בטל. אז תראו מה שרב נחמן אמר, לא, אדם חשוב לא יכול להציע, הנה, השולחן ערוך הציע את ההצעה הזאת, שחור על גבי לבן, כל אחד יכול לקרוא. זאת ההצעה של רב נחמן, כן? בנה יכול למחול לא יקרא בטל, ואפילו אין ליורש אחר אלא זה הבן, ונמצא פירון הכתובה עליו, יכול למחול לעצמו כדי לבטל המקח ויורש הכתובה. כן? מפורש אם כן, שמה שהציע רב נחמן זאת הלכה. מה? הוא מוכל לבעל, לאבא. לאבא? לאבא. ואחר כך, כשאבא ימות, הוא יורש את הכתובה.
כן? או, אז עכשיו שואל עצמה, מה מרוויח בזה? מה מרוויח בזה? תראו בבקשה בקור 13. למאן דסבירא לי במוכר שטרחוב דאינו משלם רק דמים שנתן הלוקח, ניחא. כלומר, אם נגיד שהוא משלם רק דמים שנתן הלוקח, מובן, מרוויח, מה מרוויח? נניח שהכתובה הייתה 180 אלף, האם המחה אותה נניח ב-100 אלף, אז הוא עכשיו ישלם 100 אלף ללקוחות, ויקבל 180, אז יביח 80 אלף. אז מובן. אבל למאן דסבירא לי שהמוכר צריך לשלם כל החוב, שתי הדעות הובאו בשולחן אור החיים, חושי משפט, סימן סמר זי. אם כן, ואם כן קשה, מה מרוויח במחילה? צריך לשלם מכיסו ללוקח כל מי הכתובה. מה הוא ירוויח? הרי הוא מחל, בסדר. אבל עכשיו הוא צריך לשלם לקונים את כל ה-180 אלף. אז מה ירוויח בזה שמחל? והתוספות כתוב נפקא מינה עם הבן קטן. זה לא מחייב לשלם מדינה דגר מפקיעתו רעה. בבן קטן יכול להרוויח. אם לא בקטן, קטן שמזיק פטור מלשלם. כשהוא מוכל, הוא מזיק. קטן פטור מלשלם. אז אם היה פה בת קטנה, כן, אז הרוויח. זה אם כן יוצא למסקנה. בכל אופן, מה שאנחנו רואים מכאן, כן, שהמפרשים הבינו בצורה פשוטה, שבסתמה, כשהוא מוכל, הוא צריך לשלם. לפחות את מה שהוא קיבל, אם לא את הכל. לכן מה שראינו ברייבד ובתוספות ריא, כן, שבעצם זה מותר לו, כן, זה נראה שלא ככה להלכה. להלכה זה אסור. וצריך לשלם לפחות את מה שהוא קיבל, אם לא את כל הכתובה. לסיכום, יוצא לנו כך. ראינו ביחד להשבת עבדה, ראינו שהוא פטור מלהשיב עבדה כאשר הוא יפסיד את כספו. לגבי לגרום נזק, אסור לגרום נזק לאחר, כן? גם כשאתה, כוונתך היא להרוויח בעצמך. זה מה שראינו למסקנה, אומנם זה נתון בחלוקת ראשונים, אבל למסקנה אפשר למה ככה לך. עכשיו תראו את המקרה המעניין שמופיע במקור 14, שמביא הרב זילברשטיין, כן? שהוא בעצם נוגע ממש למקרה שלנו ששאלנו בהתחלה לגבי מקום עבודה. שאלה, תראו מקרה, בואו נאמר, הוא כותב שזה מעשה אמיתי, אם לא היה כותב שמעשה אמיתי, קשה להאמין שכך היה. המעשה שהיה במשפחת כהן, שבדירתם הייתה צפיפות ודוח הגדול, וחסכו ממון רב כדי להרחיב את הדירה. אומנם עדיין לא החתימו על כך את שתי המשפחות הנוספות הדרות בבניין, צריך הסכמה שלהם. מדובר בבניין משלוש דירות בלבד. אך כשדיברו עמם על הרחבת הדירה, ננו לך ברצון. ביום מן הימים גברת כהן הייתה צריכה את השואב אבק שלה. כן, גברת כהן זה אלו שרצו להרחיב את הדירה, כן? יפה. שהיה מושאל לחברתה הטובה, גברת לוי, שהיא גם שכנה שם בבניין. גברת לוי הייתה באותה שעה בעבודה, ואף אחד מבני ביתה לא היה אמור להיות בדירה. אך לגברת כהן, חברתה הטובה, הייתה מפתח לדירה, והייתה הסכמה בין שתי החברות להיכנס בעת הצורך ללא רשות מפורשת, כל אחת לדירת השנייה. היא פתחה את הדלת, נכנסה לאחד החדרים, והנה היא מגלה את השכנה השלישית, שמשמשת כעוזרת בית בדירה בעיצומה של גניבה. ככה, מה? בידיה היו שטרות כסף רבות שהצליחה למצוא ממחבוא מוסתר. הגנבת לא התבלבלה ומיד איימה על גברת כהן, אם תעיזי לספר את מה שראית בעלת הדירה, לעולם לא אחתום על ההסכמה להרחבת הדירה שלך. מה עכשיו צריכה לעשות גברת כהן? טוב, כן, באה את הגברת כהן ושואלת, האם אני חייבת להזהיר את חברתי אודות העוזרת שלה? על אף שעקב כך יגרם לי הפסד גדול מאוד בזה שלא אוכל להרחיב את דירתי, או שמא מותר לי לשתוק כדי למנוע הפסד זה. תשובה. מה? לא, חברתה הטובה זה גברת לוי. לא הגנבת. כן? אם כן, זה המקרה תשובה. נאמר בסדר במציע, אמר רב יהודה, אמר רב, אפס כלואי בחייביון, שלך קודם של כל אדם. כלומר, אדם שמוצא מציעה, והטיפול בהשמתה יגרום לו להפסד, פטור ממצוות השמת עבדה, משום שנאמר לא יהיה בחייביון, דהיינו לא תביא את עצמך לידי עניות. וכן נמצא בשולחן ערוך, ראינו את זה קודם. ולאור זאת היה מקום לומר בנידוננו, שאומנם יש חיוב מצוות השמת עבדה לגלות לחברו, אודות הגנב שנמצא בביתו,
אך אם יגרם לו הפסד מחמת כך, אינו חייב להפסיד, שהרי עבדתו קודמת. ולפיכך, מכיוון שאם תעסוק אותה שכנה בהשבת אבדה של חברתה, הרי שהיא תפסיד את הזכות להרחיב את דירתה, וגם תפסיד את עליית ערך הדירה, ממילא היא אינה חייבת לגלות לחברתה אודות הגניבה. אולם למעשה, נראה שבכל זאת צריכה האישה לגלות לחברתה אודות הגנבת, משום שהנידון שלפנינו אינו נידון רגיל של השבת אבדה, אלא נידון של שותפות עם הגנב. דיינו, אם אותה שכנה תשתוק, נחשב הדבר שהיא שותפה עם הגנבת, היא משתפת פעולה, שבכך ששומרת בסוד את העוולות שעשה, היא כביכול מחפה עליה, כדי שלה יהיה דירה רחבה יותר. ובא בתוספת שבועות, שכאשר יודע אדם אודות איסור שעומד להיעשות, והוא שותק ולא מטריע מפניו על מנת למונעו, נחשב הדבר כנעשה האיסור על ידו. שתיקה מאיסור שעומד להיעשות, כמו כי הוא עושה את זה גם כן. ושתיקתו אינה בגד השם אל תעשה, אלא השם ביקום עשה. הרי שהיא מניעת עבירה מהאחר חמורה מאוד, ונחשבת לאדם שיכול למנוע את העבירה לחטא בפועל. אומנם מבואר שם בתוספות שכל זה נאמר דווקא בנוגע לאיסורים, דיינו שיכול למנוע עשיית איסור, כל איסור עריות, אך לא לגבי ממונות, ולכן אומרים תוספות שאם אדם רואה, שאם רואה אחד שעומד לגנוב את עבדת חברו, ויהיה לו יש פטור מהשבת עבדה, כל שהוא זקן, ולטיפול בעבדה אינו לפי כבודו, הרי גם כאן הוא פטור מלמנוע את הגניבת העבדה. כן? שימו לב, מה מקרה? הוא רואה אחד שעומד לגנוב את העבדה. הוא פטור מלהשיב עבדה, הוא רואה עכשיו אחד שעומד לגנוב את העבדה. האם הוא עכשיו מחויב לקחת את העבדה כדי למנוע את גניבתה? או שלא, בגלל שהוא פטור מהשבת עבדה, כי זקן ונע לפי כבודו פטור מהשבת עבדה, אולי הוא יהיה פטור. מה שמדבר אותו עשו שהוא פטור, שהוא הדין באחד שהולך לטפל בעבדה בעצמו, ורואה לפתע שיהודי עומד לגנוב את עבדת חברו, הוא יכול להמשיך ולעסוק בעבדת עצמו, משום שכך התורה נתנה לו את הרשות להתעלם, שכן עבדתו קודמת. כלומר, אם אדם, במצבים שבהם, מה המקרה שמדובר כאן? אם דיברנו קודם על מצב שבו אדם באמצע שעות העבודה שלו, רואה עבדה של מישהו, ולא סתם שרואה עבדה, רואה מישהו שעומד לגנוב את העבדה הזאת. האם הוא מחויב עכשיו לצאת מן העבודה שלו, כדי למנוע את גניבתה של העבדה של חברו? התשובה לא מחויב. כי היות שהתורה פטרה אותו מהשבת עבדה כשזה על חשבון עבודתו שלו, ממילא הוא לא מחויב למנוע את גניבתה של אותה עבדה. אבל הוא אומר אולי זה שונה. אם הוא מזהיר בלי, תראה, אם הוא יכול להזהיר בלי שהוא מפסיד מכספו, אין בעיה, ודאי שזה בסדר. אמנם מכל מקום נראה שנידוננו חמור יותר. מפני שאצל הזקן או האדם שעוסק בעבדת עצמו, אני אומר, תראה, אם יש פתרונות אחרים, בוא נצא מתוך הלאה שאין פתרון אחר. זה או זה או זה, שחור ולבן. או שהיא תפסיד את האפשרות להרחיב את הדירה, כן? או שהשכנה תפסיד. אין משהו, אם יש משהו ביניים, אז ודאי שזה פתרון טוב. אבל בשביל ללמוד, בוא ניקח את האפשרות שאין משהו אחר. אין אפשרות אחרת, רק זה. מכל מקום נראה שנידוננו חמור יותר. מפני שאצל הזקן או אדם שעוסק בעבדת עצמו קיים פטור מהשבת עבדת האחר. ואין זה נחשב שהם שותפים לגניבת עבדת האחר, משום שכאן התורה פטרה אותה. אך בנידוננו השכנה כביכול משתפת פעולה עם הגנבת, בכך שנכנעת לאיומיה ולא מספרת אודותיה, וכל זאת רק מנת להרוויח לעצמה את הזכות להרחבת הדירה. הגע בעצמך, יהודי עני שנזקק לממון רב כדי להשיא את בנו, והנה תפס גנב בשעת גנבתו, הוא פונה אליו הגנב, אם לא תספר, אתן לך מיליון שקל ותוכל להשיא בכבוד את ילדיך. היעלה לדעת שישתוק משום שהיא זקוק מאוד לממון לעבדתו קודמת? לסיכום, נראה מה? אז הנקודה היא כך, אם כן רבותיי, הנקודה היא כך, שאם יש הבדל בין אם אתה רואה שעומדים לגנוב עבדת חברך, לבין אם אתה רואה שעומדים לגנוב את רכוש חברך שהוא לא בגדר של עבדה. אם זה כבר עבדת חברך, אז התורה פתרה אותך מלהתייחס לזה. ולכן שם אתה לא צריך להגיד. אבל אם עומדים לגנוב את ממון חברך, אתה כן מחויב. אם לא תגלה, אתה עכשיו שותף עם הגנב. ולכן לסיכום, נראה שהשכינה שגילתה שהעוזרת גונבת חברתה, צריכה להטריע בפני חברתה אודות הגנבת, על אף שמשום כך תפסיד את הזכות להרחיב את דירתה. נמצא אם כן, לפי זה גם בעובדים, עובדים בחברה, עובדים במפעל, באיזה, או באתר בנייה וכדומה. אם רואים שעלול להיגרם נזק לקונה או לעובד אחר וכן הלאה, והם מעלים עין, לא על מה שהיה בעבר, אלא על מה שמתמשך, אז זה בגדר של משתף פעולה. מה? מה הסתברות? אני רואה משהו שאולי... אז אוקיי, יעקב, אתה מעיר הערה במקום, והיא שאלה, הערה במקום,
והיא שאלה, מהו אחוז הסיכון שנקרא סכנה? זה שאלה שנעסוק בה בעזרת השם פעם אחרת. בוא נצא מתוך הנחה, שאולי פה משהו שהוא ודאי. זה המקרה. במקרה זה מיליאת רווח במצלוי הכסף, במקרה שמישהו עושים בפעם עבודה, הוא עושים ממש כסף. זה פה מיליאת רווח במצלוי. לא, הכסף לא היה, הדירה לא הייתה קיימת. כן. כשאני אתן לך מיליון לבן שלך, לא היה לך את זיכותי. במקרה של עבודה זה משהו אחר, אני מוציא כסף, שיש לי. יכול להיות, למרות שאני מסכים איתך שיש קצת שוני, למרות שאם אנחנו מגדירים את זה כשותפות עם הגנב, אז זה כבר לא משנה. אם זה שותפות עם הגנב, אז זה כבר לא משנה אם זה או זה. אם זה הוגדר כשותפות עם הגנב, זה לא משנה. זה ברור. זה ככה יוצא. ככה יוצא. זה כבר סיפור אחר. הרב, כן. האישה שמצאה את הגנבת, יכול להיות בעיה. כי אם השכינה תמצא עוד חצי שנה שחסרה כסף, היא תשים אותה, והיא צריכה לצאת מזה. טוב, אבל אנחנו נקים מה, רותי, יש פה עכשיו עוד. אתה מכניס רכיבים אחרים כבר. היא בעיה, היא בעיה כפולה כאלה. אוקיי, יכול להיות. שכינה בכל מקרה, תמכור חקירה שאתה צריך לבוא שם. כן. היא בעיה כפולה. טוב, נעצור כאן. Thank you.